האם הניסויים שביצעו האפורים, הגרייס, בבני אדם ובבקר, סייעו להם בהישרדות המין שלהם? התשובה היא כן, תודה רבה. אני רוצה להוסיף שאלה פה, בנושא הזה של האפורים, האם האפורים הם בני אדם עתידיים? מה שנקרא, האפורים הם future humans, הם בני האדם בעתיד, שפשוט ההתפתחות שלהם התקדמה לכיוון לא טוב וגרמה להם לאי יכולת להתרבות. האם החטיפות והניסויים הסתיימו? התשובה היא כן, התשובה היא כן, תודה רבה, תודה רבה. האם יש חייזרים שקיבלו כאן זהות ואזרחות באמצעות כניסה לגוף בשעת לידה?